שלום לכולם, זה מייק אמתי, עם חרוזי גיעוץ, וקניתי גם גייץ חדש, מגניב, עלה לי 50 שקלים בסופר, אז שווה, לא צריך להשקיע משהו יקר, למי שאין. זהו, אז אני עכשיו סוף סוף עושה את העוגה, התלת ממדית, אני מקווה שעשיתי חישוב נכון, אז אפשר לעשות את זה עגול, מרובע, מלבני, כל מיני רעיונות, אז ככה, עשיתי אחד חום, אחד חלול כי לא חייב, ועוד אחד שהוא החלק העליון, התחתון, האמצע, העליון, ושניים שיהיו כמו קרמים, דובדבן עם קרם בפנים, אפשר ורוד, אפשר וניל, אפשר צהוב, אתם תחליפו את באמצע איך זה ייראה, לא חייב גם עוגת חומה. פה הכנתי כל מיני קישוטים לאחר כך, או שאני אכין דובדבן, נראה. ולאט לאט אני מדביקה את זה עם דבק חם, אז תראו איך את החלקים, אם אני לא טועה ככה, חום, קרם, חום, קרם, חום. אוקיי? זה נראה לי הגיוני. מי שרוצה לעשות העוגה בכמה שלבים. אפשר לעשות רק באמצע, אפשר לעשות כמה גוונים, אפשר כל מיני צבעים של עוגה. אבל התחתון שיהיה צבע אחיד והעליון. ואז נוכל לקשט עם כל מיני פירות, סוכריות, או נראה מה. אז זהו, זה שלב אחד. אני אמשיך לשלב ב', אני אגעץ, ואני אראה לכם את השלב השני. אוקיי, עכשיו אני משתמש בדבק חם שהוא כבר נוזל לי נורא. אופסה. ועשיתי, זה קצת לא פשוט כמו שזה נראה, אבל זה גם לא נורא מסובך. סורי, יש פה תאורה נוראית. שלב אחד, הדבקתי, עכשיו אני מדביקה את זה. שוב, גם הטכניקה הזאת אפשר לעשות המון דברים, קופסאות או כל מיני דברים נחמדים. ובסוף את זה, אוקיי. ואז הכנתי כאן כל מיני... אופסי, כל מיני קישוטים כאילו של שוקולד ודברים מגניבים. אוקיי, יא, אני אדביק הכל ואראה לכם שוב. זהו, אני לא יודעת למה רואים גוון מוזר כזה ירוק, והדלקתי קצת יותר את האור. אוקיי. משהו כזה. בואו איכשהו נסדר את זה. אני אמצא איך לסדר את זה. אוקיי, זהו, הכנתי את העוגה. אני חושבת שיצא ממש יפה. כל החוטים של האקדח חם אני עומת יזיז. וככה עושים מחרוזי גיעוץ דברים תלת ממדיים. כבר מזמן רציתי לעשות את העוגה הזאת. פה כאילו מקל שוקולד, מין קישוטים למיניהם. זה לא בפוקוס כל כך. רק למה יש פה המון אור וזה לא מצלם לי טוב. זהו, נראה לי זה עכשיו בסדר. זהו, אז לכו אתם עם הדמיון שלכם. לא הראיתי לכם ממש שלב שלב, אני חושבת שזה מאוד ברור מה שהראיתי. אפשר לעשות משולש, עגול, ארוך, תשחקו עם זה. אם יצא לי אני אראה לכם עוד דברים תלת ממד עתידניים, ובקרוב יש לי וידאו להראות לכם כל מה שהכנתי, ואני רוצה לשים מגנטים, ואת האמת אולי זו הזדמנות עכשיו לעשות שהאקדח עוד חם, להראות עוד כל מיני דברים שאפשר לעשות עם זה. גם זה יכול להיות מגנט, אפשר לשים את זה ככה על המקרר תלת ממד, או לשים פה מגנט ואז זה כזה עומד, שזה יכול להיות חמוד לא פחות. כן, זה ממש ממש חמוד, אפשר לעשות המון סוגי אוכל ומשחקים עם זה. אז זהו, שיהיה לכם איפה שלא תהיו, יום טוב, שבוע טוב, שבת שלום, מייקי אמתי, ביי, DIY זה נקרא, בכללי.